שלום לכם. ב-21 לינואר 1904 נפגש הרצל עם מזכיר הוותיקן כדי לקבל את תמיכת הוותיקן בתנועה הציונית. התגובה של מזכיר הוותיקן הייתה כזאת: כיצד נוכל, הוא אמר, להסכים לכך שהיהודים יהיו שוב אדוני הארץ הקדושה בלי להתכחש לעקרונותינו הנעלים ביותר? בקיצור, שלילי. אלא שאת הסיבה למה הציונות סותרת את יסודות הנצרות הנעלים ביותר, הוא לא גילה להרצל. אחרי 3 ימים, הרצל שלא התייאש נפגש עם האפיפיור מאותה סיבה, אלא שגם האפיפיור לא הסכים להביע תמיכה, וגם הוא השיב במשפט קצר שמסכם את היחס של דת החסד והרחמים לציונות. וכה אמר האפיפיור: אין אנו יכולים להשלים עם התנועה הציונית. לא נוכל למנוע את היהודים מללכת לירושלים, אבל גם להסכים לכך לא נוכל. היהודים לא הכירו באדוננו, ולכן אין אנו יכולים להכיר בעם היהודי. אלא חברים, שזה לא נגמר שם. ב-1921 הבהיר בנדיקטוס שאין לנצרות בעיה עם התיישבות של יהודים בארץ ישראל, אבל דווקא יש להם בעיה גדולה עם הריבונות הציונית. אחרי 22 שנה, בעיצומה של השואה ביוני 1943, בתזכיר שנשלח לנציג של ארצות הברית בוותיקן, הוותיקן הודיע שבגלל הקשר של הארץ לחייו ולמותו של ישו, ייפגעו מאוד רגשותיהם וזכויותיהם של הקתולים, אם הארץ תהיה תחת שלטון יהודי. בקיצור, התנגדות נוספת. זו בדיוק הסיבה שב-1964, כשהאפיפיור ביקר בארץ, היה ניתן להבחין בבירור בקושי העצום שלו לבקר בארץ המובטחת שמצויה תחת שלטון יהודי ישראלי. לכן הוא לא הסכים להיכנס לארץ ממעבר מנדלבאום בירושלים. לכן הוא גם לא לחץ יד לאף נציג רשמי של מדינת ישראל, ורגע לפני שהוא עזב, הוא עוד העז להגן על האפיפיור שקדם לו, זה שעמד בראש הכנסייה בתקופת השואה. אבל השיא, חברים, היה ב-1974. אז האפיפיור שלח תזכיר לנשיא המשלחת האפיפיורית לארץ ישראל, והוא כתב שם שהפלסטינאים קרובים מאוד לליבו, ושהם העם של ארץ הקודש. שאלתם את עצמכם, חברים, למה הקמת המדינה כל כך מפריעה לכנסייה, כל כך מפריעה שהיא תעדיף לכנות את הפלסטינאים כעם של ארץ הקודש ולא את היהודים, למרות שהנצרות צמחה דווקא מתוך היהדות ולא מתוך העם הפלסטיני? פשוט מאוד, כי במשך אלפי שנים הנוצרים חונכו על 3 אמונות. אחת, שהקדוש ברוך הוא חס ושלום מאס בעם ישראל ובחר לו עם חדש. השנייה, שהנוצרים הם עם ישראל החדש ודווקא בהם יתקיימו הבטחות הנביאים. והאחרונה, שהיהודים נועדו לסבול סבל נצחי בגלל שהם לא האמינו בישו. וזה, חברים, עבד להם יופי כמעט 2000 שנה. העם היהודי היה בגלות והוא באמת סבל, וכשהוא לא סבל, הנוצרים דאגו שההבטחה לא תופר וגרמו לו לסבול. אלא שאז זה קרה. העם היהודי התחיל לחזור לארץ ישראל, ואפילו הקים מדינה וקיבץ את בניו מכל קצוות העולם. אתם מבינים? אחרי 2000 שנה פתאום התברר לנוצרים שהקדוש ברוך הוא בכלל לא מאס ביהודים, כמו שהם סיפרו למאמינים שלהם כל כך הרבה שנים. פתאום התברר להם שהנבואות של ישעיהו לא מתקיימות בעם הנוצרי, אלא דווקא באלו שהנוצרים טענו שהקדוש ברוך הוא מאס בהם והחליף אותם. פתאום התברר שהעם היהודי הישן הוא גם העם היהודי החדש, והנצרות הייתה במשבר. זו בדיוק הסיבה שהאפיפיור אמר להרצל שיש לו בעיה עם מדינה יהודית שלא מכירה בישו. לכן האפיפיור קבע שיש לו בעיה דווקא עם הריבונות היהודית בארץ ישראל. למה? כי אם היהודים לא מאמינים בישו, איך זה יכול להיות שהם חוזרים לארץ? איך זה יכול להיות שההבטחות האלוהיות מתקיימות דווקא בהם? עכשיו אתם גם מבינים למה האפיפיור העדיף לראות דווקא בפלסטינאים את העם של ארץ הקודש ולא את היהודים? כי הפלסטינאים לא מאיימים על יסודות הנצרות הנעלים, והיהודים כן. עכשיו אתם גם מבינים למה כשהאפיפיור ביקר כאן, הוא היה כל כך לא מרוצה. כי אנחנו היהודים, ובעיקר המדינה היהודית, היינו תקועים לכנסייה בגרון, ואנחנו תקועים לה בגרון עד עצם היום הזה. עובדה, העם היהודי יצא מחדר הקירור של ההיסטוריה אחרי 2000 שנה, למרות כל הסבל והרדיפות, הפוגרומים והגירושים, הוא חזר לארץ הנביאים למרות הניסיון של הנצרות להחליף אותו, והכי גרוע, הוא הקים ישות מדינית דווקא אחרי השואה.
אנחנו היהודים, חברים, אולי לא כל כך מבינים את השבר הזה, אבל הנוצרים הם מודעים לו היטב. אלו הם היסודות הנעלים של הנצרות שהציונות מתנגשת בהם, כמו שאמר הקרדינל. איפה זה כתוב? בפרשת השבוע. אלא שלפני הפרשה עוד משהו קטן. כל מי שקרא קצת על השואה יודע שאחרי השואה הסתובבו באירופה קבוצות של נוקמים שחיפשו קצינים נאצים כדי להרוג אותם ולנקום את נקמת האחים הקדושים שלנו. מה שפחות ידוע הוא שאפילו מדינת ישראל השתתפה במיזם הזה, לפחות פעם אחת. מתי? בדיוק באותה שנה שהאפיפיור החמוץ ביקר בארץ ישראל. ב-1964 הגיע מידע שהתליין מריגה, הרברט צ'וקורס, מתגורר בברזיל ומנהל חיים רגילים לגמרי, למרות שעל הידיים שלו מרוח דם של 30,000 יהודי ריגה. כשהמידע הגיע למוסד, הוא שלח לברזיל את יעקב מידד כדי לחסל את צ'וקורס. מה שמעניין בסיפור של החיסול הזה הוא שמידד מספר ששתי היריות שנורו בראשו של צ'וקורס לא גרמו לו להתרגשות גדולה וגם לא לשחרור של תחושת הנקמה. וזו, חברים, עדות שמעידים גם נוקמים אחרים. נקמה יש, אבל סיפוק ממש לא. למה? כי בינינו. איזו מין נקמה זו לחסל בשנייה אחת אדם שאחראי ישיר למותם של 30,000 איש, אישה וילד? יש בכלל דרך לנקום על סבל נורא כל כך? מסתבר שכן. והדרך הזאת כתובה בפרשת השבוע. בפרשת האזינו, שלפי רוב המפרשים מקפלת בתוכה את כל ההיסטוריה של עם ישראל, כתוב כמעט בסוף, אחרי כל התיאורים, את הפסוק הבא. הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. ועל זה אומרים בעלי התוספות, הרנינו גויים עמו? מי ירנן? אז ישבחו האומות לישראל שהם עמו של הקדוש ברוך הוא, ויאמרו אשרי העם שככה לו. עם יד על הלב, חברים, לא שאלתם את עצמכם פעם, איפה הנקמה על כל מה שעשו לנו האומות? איפה הנקמה על השואה? איפה הנקמה על הרדיפות הנוצריות באירופה? אז זהו, כפי שהעיד יעקב מידד, הנקמה לא יכולה להסתכם באבק שרפה. נקמה כזאת היא שולית וריקה. נקמה אמיתית צריכה להיות הרבה יותר גדולה ומתמשכת, הרבה יותר משמעותית. אז אם אתם באמת רוצים להסתכל לנקמה בעיניים, פשוט תביטו במראה. למה? כי כנראה שאנחנו הנקמה. מסתבר שהגויים ירננו בגלל הנקמה הזאת, כלומר בגללנו, או כפי שמבאר רבינו בחיי שם במקום, כי האומות ישבחו לישראל ויפצחו עליהם רינה, אשר החזיקו באמונתם הטובה ולא סרו מהדרך בזמן הגלות. איפה הרינון? פשוט מאוד, בפנים החמוצות של פאולוס השישי שביקר כאן בשנות ה-60, ואפילו לא טרח לתאם את הביקור שלו עם ממשלת הנקמה היהודית. אתם מבינים, חברים, למה לא ראינו נקמה אחרי השואה? אנחנו ציפינו לנקמה בנוסח רעידת אדמה שתחריב את אירופה המקוללת או בחורבן הכנסייה. הנקודה היא שעם נקמה כזאת יש שתי בעיות. אחת, היא לא מספיקה. והשנייה, אם אכן יקרה כך, איזה גויים יישארו כדי לרנן? אז מה אתם אומרים, חברים? יכול להיות שדווקא אנחנו שחיים כאומה בארץ ישראל, שהתורה הבטיחה שנחזור אליה בסוף הגלות, יכול להיות שדווקא אנחנו הנקמה. ועוד נקודה קטנה לסיום. אם זה נכון, אם באמת אנחנו הנקמה, אולי אנחנו צריכים לשאול את עצמנו עוד שאלה קטנה. איזו נקמה גדולה יותר בעיני הנוצרים? שהיהודים שחוזרים לארץ ישראל וגרים במדינה היהודית הם שומרי מצוות או כאלו שלא? נכון, מבחינת הנוצרים גם יהודים שלא שומרים מצוות הם נקמה גדולה. אבל אם תרצו להעצים את הנקמה, אולי כדאי שנשאל אותם מה מכאיב להם יותר וננהג לפי התשובה. כי אם כבר נקמה, חברים, אז עד הסוף. שבת שלום.